אני <ש> רוצה רבותיי, באמת, אם הרב נמצא פה, הרב סילבו, תדעו לכם שהוא אחראי מטעם הרב שלום ארושו לכל הפעילות שקורים ברעיילים למה? בגלל שאני יודע שנעשה עכשיו כזה, כזה שנאת חילם אני אומר לך, אני אומר לך הרב סילבו, אני אומר גם לכל עם ישראל היקרים אני הייתי היום באזכרה, אנשים באמת חילוניים, אנשים באמת שבדרך כלל רואים רב מכבדים, אבל מה הוא ממש, הוא דיבר ממש בשנאה, למה? כי הסרטון הזה של החרדים, הם חושבים שבאמת, הם עשו דבר, דבר שהוא מצער, שהם זורקים על השוטרים, הם זורקים על השוטרים דברים, לא יודע, הם עשו דברים באמת לא יפים, זרקו אבנים, ו ואיך אומרים, ניסו, ניסו להרגיז את השוטרים. אבל צריך לזכור, זה רק מיעוט, זה מיעוט שבמיעוט. אני רוצה, רבותיי, באמת, דבר שאני בדרך כלל לא עושה בשיעורים, אבל זה משמן בהשגרה פרטית, חייב להרגיע את המצב. וכל אחד רבותיי שישתף את השיעור הזה ויעביר עכשיו את הקטע הזה לכל מקום שיש בארץ ובעולם, אני מתחנן לפניכם. כדי להרגיע את הרוחות אני רוצה שהרב סילבון יספר, הוא הרב סילבון, הוא תלמיד מובהק של הרב שלום ארוש ברוך השם מרצה בארץ ישראל, אני רוצה שיספר קצת מה קורה בפעילות של הישיבה, חרדים, אנשים דוסי כמו שאתם קוראים להם, חרדים ממאה שערים, הם גם גרים במאה שערים, עושים למעלה חיילים. בכבוד הרב. ברוך השם כל יום כל יום, ממש, לא רק, לא רק במלחמה, עוד לפני המלחמה, כל יום מבריחים, בעלי משפחות, ממש, איך, איך אמרת, דוסים. <laughs> כל יום הולכים ומסמכים את החיילים, וממתקים, ושוקולדים, ו... ו... ושתייה קרה. זה עוד לפני המלחמה, ובמלחמה, ממש, בכלל, זה כאילו, כמה צוותים ביום הולכים ומסמכים את האנשים את... האלה. הוא אמר שבע אלף שקל בשבוע הוא מוציא רגע על הדלק. נכון, נכון, נכון. זה מוציא מאות אלפי שקלים, מאות אלפי שקלים בחודש. וזה כי אוהבים את החיילים, ומכבדים את החיילים, ומעריכים אותם מאוד מאוד מאוד, כל העשייה שלהם. ואנחנו, כל העניין הזה רק, רק בנתינה ועשייה. רק אני רוצה להגיד לך משהו, רבי נפתלי היקר, שכל האנשים שמדברים על החרדים וכל הדברים האלה, צריך לדעת שזה בדרך כלל אנשים שלא מעניין אותם. הם לא, באמת, הם לא מבינים, לא, הם, מחפ... זה, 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 הם לא משעמם להם בחיים. הם כל היום מדברים, מי שזה יהיה, מדברים. לא, זה באמת... כל בן אדם נורמלי, שפוי, יודע שאין בכלל מושג כזה חרדי, דתי, חילוני, יודע שכל הדבר זה סתם שנאת חינם. שנאת חינם, אנשים שמשעמם להם בחיים, כל היום מעבירים סטטוסים, מעבירים uh, סטורי, לא יודע איך קוראים לדבר הזה, ומחפשים איפה אפשר להתסיס, לה, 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 ו... מסכנים, אין להם דעת. לא, לא אשמים, עם ישראל צדיקים, עם ישראל קדושים וטהורים. לא, אלה אשמים ולא אלה אשמים. אף אחד לא אשם. עם ישראל, אנחנו דור שכולו זכאי. דור שכולו זכאי. מי שחי את השנאת חינם הזאתי, של ההוא עשה, הם עשו, הם עשו, זה מסכנים. מה, איך אפשר בכלל, כמו שאמרת מקודם, מה, אני אכליל עכשיו את כל השוטרים? עכשיו חייל יעשה זה ככה, אני אגיד כל החיילים ככה? מי שמכליל את החרדים, מה זה הדבר הזה חרדי בכלל? אין דבר כזה, זה שיגעון גדול. לאנשים שאין להם, אין להם טיפה שכל. ולא גם, זה שאין להם שכל, הם גם לא אשמים. באמת, עם ישראל, כולם צדיק, צדיקים, כולם קדושים, כולם טהורים, כולם מתוקים. גם מסכן שהוא, אדם שהוא חי בביזיון, מבזה את השני, צוחק על השני, צוחק על איזה, איזה קבוצה מסוימת. השם לא נתן לו שכל. צריך להתפלל כל יום, השם תן לי חוכמה בן אב שאני אכבד כל אדם, שאני אעריך כל אדם, שאני אשמח כל אדם. שאני אחפש את הטוב שבכל אדם, שאני אדע שאין יהודי רע. יש יהודי שרע לו. אין יהודי רע. יש יהודי שרע לו, כואב לו. הוא לא יודע איך להביע את הכאב שלו, הוא לא יודע איך... מסכן, אולי ההורים שלו ית יתעללו בו בתור ילד, אולי מישהו יתעלל בו, אולי מישהו צייר אותו. הוא לא. הוא לא.. הוא מסכן, לא שחס וחלילה הוא לא, הוא לא יודע. הוא מבחינת תורה אסורה, הוא עכשיו כולם, כולם רעים. מסכנים. עם ישראל צדיקים, קדושים וטהורים. והשם ייתן לכולם דעת, ש... שלא יהיה שנאת חינם, אני. כי באמת זה שנאת חינם, כמו שאתה... לא סתם הוא שנאת חינם, זה שנאת חינם. סתם שכה. על כלום. על כלום, מה הם... עם ישראל צדיקים, קדושים, קדושי עליון. כל נשמה, כל אחד, אתם יודעים, לא, בן אדם לא יודע מי הוא בכלל. יהודי עכשיו שצופה, הוא לא יודע מי הוא בכלל, לא, לא יודע, הוא, לא, הוא חושב שהוא סתם בן אדם. אתה יהודי, אתה בן של מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. אתה יודע איזה... מה, מה אתה בכלל? אם היית מעריך את עצמך... היית מעריך כל יהודי. אדם שלא מעריך את השני, הוא מסוגל לדבר חס וחלילה ללכלך, למה? כי הוא לא מעריך את עצמו. הוא לא יודע שהוא חלק אלוקא ממעל, חלק מהקדוש ברוך הוא. אז אוטומטי הוא מסוגל לדבר על יהודי אחר. אני רק אומר, הרב סילבון כנראה מצטנע. אני, כמו שאומר הרב סיבון, רבותיי, אני רק רוצה להגיד לכם, האברכים, הנה הוא, אתה מאשר את זה הרב סיבון. האברכים רבותיי ביום שישי, יוצאים עד... עד <ע>... כניסת שבת. עד כניסת שבת להביא חלות, פיצוחים, חלות, תגיד לנו. חלות, פיצוחים, שתייה קרה, הכל. וכל במה... זה מה מדובר, פה אנשים עם טריקו, מדובר בדוסים ממאה שערים. ברור, ברור. אנשים שקרים בשמואל הנביא, תבינו רבותיי. כל זה... אחד ש... שבצבא, כל אחד, אין אחד של... שלא... שלא תתקשר אליו, תשאל אותו, שמעת על הפעילות של הרב ארוש? קיבלת פעם איזה פינוק, איזה, איזה חמצוץ? אין כמעט חייל שלא יגיד לך שהוא לא מכיר. או את הפעילות של יום ראשון. שבכל המקומות שמחכים להם, אוטובוסים... מדובר באברים שלא סוגרים את החודש, לא עכשיו אנשים שמסודרים, ברור, ברור, ויוצאים עכשיו ל... יוצאים עכשיו איך אומרים כי משוערים להם. מדובר באברים שלא סוגרים את החודש, יוצאים רבותיי בחום, באוטובוסים, ברכבות. ברור, ברור, ברור. עם מצוודות, רבותיי, סוחבים מצוודות. עם מצוודות ודברים ופינוקים, זה פשוט, זה פשוט מאוד. רבותיי. אני אפילו לא מתפלא, זה ברור לי הדבר הזה, אבל... אני לא מתפלא שמדברים, זה, זה טוב שמדברים, עלינו זה טוב שמדברים, בכל אופן. ברוך לך, אני רב שלום נוער, אנחנו יכולים לקרוא את הכל באהבה. גם ההוא שבאזכרה אפילו שאני לכאורה, באתי בשביל אבא שלו, באתי בלי תשלום, איך אומרים, לא משוערר, יש לי משפחה, ואני באתי בשביל אבא שלו, והוא כאילו יכול למד לי את זה בטרוניה, קודם כל קיבלתי את זה באהבה, שזה באמונה משמיים. זה כמו שהרב ארוש אומר בספר שלו, שעכשיו מלמד, מחנך. אז כשהילד פוגע בו הוא צריך קודם כל לקבל באמונה את הביזיון ואחרי זה לחנך לא, מת, לא מתוך נקמה לא מתוך רגל לא של כעס הוא צריך קודם כל, לכן רק לחנך, רק כשאדם שלך באמונה הוא יכול לחנך, יכול למצוא שיעור, יכול לעסוק עם ציבור כי ברגע שהוא לא נפגע בהם אז הוא יכול אבל אני, אני אמרתי, אחרי זה הוא אמר לי תודה רבה לך ואני ממש מעריך את מה שהם עושים והוא ממש, ממש, הוא, הוא כולו השתנה, היהודי אמרתי את זה במשפט פשוט. אמרתי לו גם אני לא יפה, אני גם חסותי עצי, ארצים, אמרתי ארצים בהתחלה ראיתי דבר כזה, אמרתי מה ככה שוטרים מתנהגים, אני כל שבוע בוכה עליהם אבל אחרי זה אמרתי ארצים זה אחוז מתוך כמה מתוך כמה שוטרים, מתוך כמה חיילים שבאמת אוהבים את הרבנים, אוהבים את עם ישראל אבל אני רק רציתי שבאמת בשביל כל עם ישראל שבאמת לא, יש כאלה שלא יודעים את הפעילות לא יודעים באמת שחרדים הרי התקשורת מציגה את זה ככל החרדים התקשורת קוראת לזה חרדים התקשורת לא אה, קור לכן זה, הרב סיפור מהשגחה הפרטית, דודו לכם, היה פה, פה בשיעור שלנו פה ואני אומר לכם, מה שהוא סיפר זה כלום מהכלום ממה שבאמת עושים אנשים יהודים, דתיים, נמר לחיילים וזה רק, רק הפינות של הרב ברושל שבאמת יש גם... חודש פה פוגשים לפחות, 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 לפחות 30 אלף חיילים לפחות, לפחות, אני לא יכול לפרט דברים <ש> <ש> אבל לפחות אבל זה עוד נקודה, אני רוצה שת... להגיד עוד עניין חשוב אם כבר פתחנו את הנושא הזה צריך להבין ש... הבעיה הראשית של המדינה פה, שקורה לנו פה בארץ, לצערנו הרב, הכל מתחיל מזה שהם לא מפסיקים עם המושגים הטיפשיים האלה של דתיים, חרדים, חילונים, כל השטויות האלה. צריך להבין, הדבר הזה לא קיים, למחוק אותו מהשורש. לא קיים, לא דתיים, לא חרדים, לא חילונים, ולא מסורתיים, ולא כל השטויות האלה. אנחנו עם אחד, כולנו יהודים, כולנו אחים, כל אחד מתקרב לקדוש ברוך הוא ורוצה את השם יתברך, ורוצה את ארץ ישראל, ורוצה רק לעשות טוב. רואים חלילה מישהו עושה לא טוב? לדון היקף זכות, להתפלל עליו, לאהוב אותו, לחבק אותו, לדאוג לו. מה זה לצעוק חס וחלילה ליהודי, לבזות יהודי, או להכליל יהודי? עם ישראל כולו קדושים תורים, כולם רוצים את השם. ונזכה ביד השם בר לב, ביד צדק, למשיח צדקנו. ככה נביא את המשיח. יותר להפסיק עם הדבר הזה. זה האסון הכי גדול. יותר מכל דבר שבעולם. השם אוהב אותנו, ונזכה ביד רשם בר לבשרות טובות. השם ישמור אותנו. אמן, אמן. חזק בו רפסים תודה רבה לרב סיבוב שהיה איתנו בעזרת השם. אנחנו בעזרת השם עם ישראל, כמו שהוא אמר גם הרב, אנחנו צריכים לדעת שאנחנו באמת אוהבים את כולם. ואחד ושלום אין לנו שום, שום טרוניה נגד אף אחד בעולם. אנחנו באמת, עם ישראל אחרי הכל, לא יודעים, נמצאים בתוך התאוות, בתוך המיטות הרעות, מסכנים, לא יודעים. באדם אדם לפעמים, הרי צריך כמו שהוא אמר, יהודי שמדבר רע זה בגלל שרע לו. הרי אם בן באמת טוב לו בחיים, ויש לו שלום בית, ויש לו אמונה, ויש לו שמחה, והחיים שלו, רבותיי, שלויים ושמחים, אז אין לו, אין לו שום צער, אין לו שום תוגה בחיים. לכן אנחנו צריכים לדעת רבותיי, שרק האמונה בקדוש ברוך הוא. לכן מה, מה המסר? שכל יהודי חייב להתחיל לעשות כל יום שעה של התבודדות, למה? תדעו לכם רבותיי, שכתוב בספרים הקדושים, ספרי רבותינו שאדם לעולם לא יכול להתחיל לשים לב לעצמו להסיני למה שבאמת קורה איתו בחיים אם הוא לא מתחיל להתבודד לקדוש ברוך הוא למה? כי אדם כל הזמן מסתכל על ההוא אתם יודעים שהבעל שם